גדולות, ניתנו אימהות, אז אתם תבינו מה סיפרתי לכם עכשיו. ועכשיו אני מספר לכם משהו נורא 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 חשוב. שהשם בא לתת תורה לעם ישראל, אז הם באו להר סיני. נכון, את יודעת באיזה חודש באו להר סיני? סיוון, כל הכבוד. סיוון, נכון. עוד סיוון באנו להר סיני. אתם יודעות? איזה... יסבירו פה מה אני אגיד, שזה יהיה דבר נפלא מאוד. ואתם יודעות שהתורה... היא נורא נורא יקרה לנו. השם נתן את התורה לעם ישראל, שהוא הכי הכי אוהב אותנו מכל העמים, מכל הגויים שבעולם הוא אוהב את עם ישראל. הוא בחר בנו, הוא נתן לנו את התורה. וכשהוא בא לחלק את התורה, הוא יכל לתת אותה ביום, הם באו ביום ראשון, כבר אמרת לנו מקודם יפה, בראש חודש סיוון. הוא יכל לתת להם את התורה מיד אחרי זה ביום השני. אתם יודעים, גברים יקרים, למה הוא לא נתן את התורה ביום השני? למי הוא חיכה? למשה! לא. משה אחרי זה! הרב יסביר לכם אולי מה אני אומר עכשיו. אני אגיד את זה בשפה של ילדות. ואתם יודעים למי הוא חיכה? למי? למי הוא חיכה? לנו. היו גם ישראל. תמיד יש בנים ובנותים, כיתה של בנות, יש שם כיתה של בנים, יש אמהות ויש אבות. אתם יודעים? הבנים, כבוד הרב, איך הוא יסביר את זה, יתרגם את זה, אני תרגם את זה בצורה פשוטה. הבנים, אחרי יום אחד כבר היו מוכנים לקבל את התורה. אבל הבנות כל כך צדיקות, שהם רצו להתכונן שלושה ימים. כי הבנות, כך כל כך צריך לקרות. תמיד הבנות מצילות את עם ישראל. תמיד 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 אנשים מצילות את עם ישראל. נכון? מה היה לנו פורים? איזה מגילה קראנו? מה קראנו שבועות? מגילת רות. תמיד הבנות מצילות את עם ישראל. והבנות כל כך צדיקות שהם רצו להתכונן שלושה ימים. שומעת? אז בגלל זה השם אמר, אני לא אתן את התורה עכשיו. אפילו שאמרת שהם באו בראש חודש סיוון, אני לא אתן את התורה עכשיו. וגם לא ביום השני. עד שהבנות יהיו מוכנות. כי התורה כל כך חשובה, שכולם, כולם, כולם, כולם מקבלים את התורה. גם הבנים שלומדים את זה כל הזמן, גם הבנות שהן לומדות ואוהבות את התורה. הם אוהבות את התורה. אם יש להם אח קטן, הם לפעמים לוקחות אותו ללמוד חברותה שהן יהיו גדולות, והם בעצמם כל כך כל כך אוהבות את התורה, ויודעים את זה, ולומדים את התורה. וזה דבר נורא נורא חשוב. אז מה אבל יזכרו שהיה נורא נורא חשוב שהבנות יהיו מוכנות, ובגלל זה עם ישראל לא קיבל את התורה מיד, עד שהבנות הצדיקות יהיו מוכנות. ותגידו לכם, תמיד, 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 בזכות נשים צדקניות, נגלו ישראל ממצרים ונגלו ישראל מכל הצדקות. אז אני מברך אתכם ביום הגדול הזה, את ההורים שלכם, האבות והאימהות. לא פה, מהבנות החמודות האלה, יותר מבנים בנות ונשים צדיקות, צדיקות, צדיקות. אתם, בעזרת השם, עם הצדיקות שלכם והאהבה שלכם אל התורה, אתם תקימו את עם ישראל להיות עוד יותר טוב ועוד יותר טוב. הרבה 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 ברכה והצלחה ובשעה טובה ומוצלחת. עכשיו את השיעור צריכים להסביר, זה צריך ללמוד בשתי גמרא. אבל אמרתי, זה בשפה שכל אחד יכול להבין. זה גם מהלכה שלנו, עכשיו נשארה לך לקדם. בואו תעבור גם אחת אחת. נורא, נורא. אה, אז תראה. עכשיו זה לפי תמונות שלהם. שיחליפו אחר. שיחליפו אחר. עכשיו אנחנו רק נחלק את ה... זה לא נבחר, אז...
שמות, הם פשוט יבואו ויקרו ויחזור למקום. בואו, בואו נחזור למקום. כל אחד רוצה לדבר את זה. Oh, yeah.